היי, היום נשחק במשחק אייפד שאין לי מושג. קודם כל נעלה משחק. אם אתם רוצים להגיד לנו, או שיט, עוד שנייה נגמרת לי הבטריה. טוב, אם תיגמר אז או שיט, נכנס לי לפוקר. אם תיגמר הבטריה, נשחק משהו אחר. סבבה חבר'ה? אוקיי. מיינקראפט! נפנו כאן מיינקראפט. מיינקראפט. סקינים, או יא. מיינקראפט סקינים. מיינקראפט סקינים. נרוניה. מיינקראפט סקינים. מיינקראפט סקינים. מיינקראפט סקינים. די. בסטנד בלה בלה 2 6. די ניק. די. עכשיו אני אעשה לך פו. די. עשה לי פה. תחרבן עליך פה. יאללה. סתום את הפה. די כבר, די. די. אוי, הטמטום של האנשים. די, את מפגר, ילד עם פיגור. עכשיו לא רואים אותו, די. ילד עם פיגור, סופי. לא רואים אותו. די. ילד עם פיגור. טוב, אין לי כוח, עוד שנייה תיגמר לבטריה. בינתיים. די. לא, אנחנו עדיין ממשיכים, חבר'ה מאמינים. אז יאללה. בואו, תסתכלו לכלבו החמודו שלי. שנייה. איזה כלבו חמודו. הצילו! хорошо. סליחה, זה סבתא שלי. שנייה. שלום. חזרנו. תסתכלו מה יש לי. די, ילדים, פיגור שקרי. ליסה. תסתכלו. רמקול. אוי. הנה. לא. שמעו מוזיקה. רוצים לשמוע מוזיקה? אוי ביי. עומד מאחורי נתן. יא זומבי. ושלום, חזרנו. מיד אחרי הפרסומות. סטרודל הכי טוב בעולם. אני מפחד שהוא יפריד אותי. יאללה, חזרנו. אוי לא, פאק, הצילו. אמא, לא, כלב רע, קיש, פאק, למה? אוי לא, דה, תלכי, תלכי, אולי, יחה, הנה המשוגע הזה, שזרק לנו כדורים, משוגע, קיש, די, נו, לא, הוא הורס את כל הפרק, מטומטם, אפילו שזה לא פרק. בואו נתחיל לעשות סדרה, יש לי רעיון. ניק, רוצה שאתם נעשה כל הזמן סדרה? יאללה. סבבה. 10 שקל. מה אני בזה? יאללה, אני רוצה. אין מטומטם, די. תבוא לי, תסופר שקל. הוא יקנה לך. לך יאללה. 10 שקל. שלום, חזרנו. ים איתי. לך מכאן. עוד שנייה תיפול על הרגליים. סליחה על התקלה. זהו, טיפלתי בו היטב. טיפלתי בו היטב. שיט!
אתם הסדרה שלי, מובן לכם! לא נכון! הם לא! הצופים שלי! שלי! אוי לא. די. די. וואלה חרום הזה. אויה! אוי זה. אוי זה. אוי זה. אתילו. אתילו. אתה בת מתגע! אתם הצופים שלי! הם לא, הם שלי, נכון? של מי? תכתבו בתגובות של איתי של ניק. קדימה. אני אדפוק לך בראש! תכתבו בתגובות, מה אלה משהו הולך אותי? וכאן נסתיים פרק.